טוב, קהל יקר, אנחנו נמצאים במעמד קדוש ומרומם, בו אנחנו זוכים למקום של השראת שכינה בחתונה הזאת, המרגשת של שמשון ויודפת. תסתכלו ימינה ושמאלה מולכם, תראו, אנשים באו מרחוק ומקרוב. כמה אנשים השקיעו כדי להגיע לרגע המרגש הזה של החופה המרוממת. ולכם, קהל יקר, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליכם בעזרת השם, שזכיתם לבוא ולשמוח ולשמח. בעזרת השם שנצא מהערב הגדול הזה אוהבים יותר בינינו, ואחר כך איש ואישה אוהבים יותר. יותר אהבה לילדים, יותר אהבה להורים, שנרבה את האהבה והאחווה בין עם ישראל, כמו שפתחו פה את הטקס, בלך כנוס את כל היהודים. הקדוש ברוך הוא יהפוך את הכל לטובה, אמן כן יהי רצון. אבקש בכל ליבי, ליבי ונשמתי, אנא מלך מלכי המלכים. הנני עומד תחת חופתי, וזאת תפילתי. תזכנו, שתשרה שכינה בינינו, ושאת בנו יצר טוב לעבדך, באמס וביראה ובאהבה. שמשון ויודפת היקרים, מזל טוב, שבניין הדעת תזכו להקים בית נאמן בישראל באהבה ואחווה, שלום ורעות. מזל טוב. מזל טוב. אנא מלך מלכי המלכים.